הלידה האישית שלי זכורה לי כחוויה מעצימה, מרגשת במיוחד. גם הלידה שלך יכולה להיות כזו. זכויותייך כיולדת, כאישה, חייבות להישמר. מגיע לך יחס מכבד, צריכים לבקש את רשותך לגעת בגופך. מגיע לך עידוד ולא הלחצה. תמיכה מלאה וליווי צמוד בלידה, בלי לשבור תוכנית חיסכון. מגיע לתינוק שלך להישאר איתך, אם תבחרי. סוף סוף יש לנו שרת בריאות שהיא אישה. יש לנו עכשיו הזדמנות להגדיר מחדש את זכויות היולדת בישראל. תצטרפי אלינו לשינוי פני הלידה. חתמי על עצומה זכויות נשים בלידה, כאן, למטה. קומי, קומי. לא לשכב על הגב עכשיו. כאן, כאן. לוחצים. קליק אחד אנחנו צריכות ממך. אחד. עכשיו. ללחוץ. נו, תלחצי. תלחצי עכשיו חזק. תלחצי. תלחצי.